אז שחר, mm -hmm. אחרי הפיצוח, בואו ננסה לדייק מה הפחד שעומד בבסיס ההתניה שלך. ההתניה הזאת להגיב mm -hmm. כמו שאתה מגיב בבית, מול קורבנות, מול אימפולסיביות. אוקיי, okay, ה... הפחד שלי זה לאבד שליטה כי... ו... ולהיות חסר אונים, כי אז אני עצמי עלול או להיות קורבן וחלש או להפוך להיות אגרסיבי. יש בי פחד שתתפרץ ממני איזו אלימות. הפחד הכי, הכי גדול, נגיד, זה להיות לא שייך. זה להישאר לבד ולדעת שאני לא שווה, לא, לא טוב מספיק, שאין לי מה להציע, אין לי מה לתרום. ואיפה אתה מזהה את המקומות שבהם אתה מופעל מתוך הפחד הזה, מתוך השורש הזה, הלא נכון? זה בעיקר בא בסיטואציות עם חברים, או, או בעבודה, נגיד. פורומים מקצועיים, כשאני בתוך קבוצה, הנה, אני נוטה פשוט לשתוק, להישאר בצד, לא לדבר, אני מפחד ש... שישפטו אותי ואני מתבייש. אז ההרגל שלך, ההתנהגות היא לשתוק, כאילו להתעיין, להיעלם כזה. כן, ממש. והשאלה היא, כשאתה בשתיקה הזאת, מאיזה חוויה רגשית? אתה בורח. כלומר, מה הדבר שאתה מנסה לא להרגיש? אני מנסה לא להרגיש בושה, ואפילו יותר מזה, אני לא רוצה להרגיש דחייה. דיברת בעבר גם על החוויה הזאת של כישלון. כלומר, הימנעות, שתיקה, זה אסטרטגיה. אם אני לא מנסה, אז כמובן שאני לא נכשל, כי אני לא אמרתי כלום, אז... נכון? מי שלא טועה, לא שוגה. יש לי שני פחדים עיקריים. אחד זה שאני חשופה ולא מוגנת, הפחד השני שלי זה שלא רואים אותי ולא אוהבים אותי. נכון, ויש כאן דבר מעניין, כי במובן מסוים הפחד השני הוא כבר תוצאה. מצד אחד, אם לא רואים אותי, אז לא מכירים אותי, אז איך יאהבו אותי? ומצד שני, יש שם את הפחד הזה, שאם אני אראה אותי, אולי יסתבר... שמי שאני באמת לא ראוי לאהבה. אבל הדבר המעניין בנרטיב התודעתי שלך, שיש בו איזשהו לופ פנימי. וזה מתחיל מהמקום שאני מרגישה שאני חשופית ושאני לא מוגנת, וזה מייצר צורך להסתתר, להסתיר, להתחבא. אבל אז העולם לא רואה אותי. ואז כשהעולם לא רואה אותי, אני מרגישה שהוא לא אוהב אותי. ואז אני נעלבת. ואז אני עוד יותר מסתתרת, ואז הפער הזה גדל, ואז אני בעצם כל הזמן בלופ כזה של אני מסתתרת, אבל אני רוצה שיראו אותי, אבל לא רואים אותי, אז לא אוהבים אותי, אז אני מסתתרת. זה נכון, אוף, אבל איך יוצאים מזה? שלב שלב, בשביל לחוות את התודעה מחדש, אנחנו קודם כל רוצים להבין עד הסוף את החיווט הנוכחי. אוקיי, אז תני לי לראות רק אם הבנתי נכון. מה שהבנתי זה שאני מצד אחד... מעלימה את עצמי, אני נשארת סגורה, כי אני מפחדת שיפלשו, שאני אהיה חשופה ולא מוגנת, או שלא יאהבו אותי, אבל אז זה גורם לי להרגיש שלא רואים אותי, ושאני לא אהובה. וזה מין לופ כזה שלי עם עצמי. בדיוק. עכשיו, בואי נדבר רגע על עניין הגבולות, כי זה בעצם התיקון שדיברנו עליו, התנועה שאנחנו רוצות לעשות מבחינת התודעה שלך. כן, זו גם פעולה שהיא מתוך פחד, זה שאני לא שמה גבולות ברורים. נכון, ולמה את בעצם לא שמה גבולות ברורים? כי אני מנסה לרצות, להרגיש אהובה. זאת אומרת, אני מפחדת לאכזב, אבל אז אני כועסת שלא מכבדים אותי וחווה את העולם כפולשני ואגרסיבי, וזה מחזיר אותי להיות חשופית ולא מוגנת, שהעולם לא רואה אותי ודורך עליי. נכון, אז... בעצם, בעצם, מהי החוויה הזאת שאת כל הזמן מנסה לברוח ממנה? מה את מנסה להרחיק ממך, לא להרגיש? מה התודעה הריאקטיבית שלך מנסה להדוף? בעומק, אני בורחת מרחבות פגיעות וחשיפה. מעולה. אז בוא נבין איך הפחד הזה משפיע עליך, איך ההתניה הזו משפיעה עליך ברמה ההתנהגותית. כלומר, מה אתה מותנה לעשות כדי להימנע מחוסר אונים? ההתניה שלי... היא להיות בשליטה, זה אומר תמיד להיות מעורב, לקחת אחריות, לעזור. ועכשיו אני מבין שהרבה פעמים זה מתוך פחד להראות או להרגיש חסר אונים. כי כשאני בעמדה של המנהל, המוביל, התומך, הפותר בעיות, זה אומר שאני אני חזק. אני, אני לא חלש, אני לא חסר אונים. מעולה. Mm -hmm. ועכשיו, איך ההתניה הזאת מפעילה אותך בבית? ספציפית מול הבן הבכור שלך, כי עליו דיברנו. עם הבן שלי אני מאבד את זה, כי אני, אני, פשוט, אני לא מצליח להשפיע עליו ואני לא שולט בסיטואציה, וזה הופך אותי להיות קטן וחסר אונים. אבל בגלל שפיזית אני הגדול, אז אה, מולו אה, זה מתבטא בהתפרצויות ואני צועק. אז תראה, ברמה ההתנהגותית, תיקון הוא mm -hmm. תמיד פעולה שהפוכה להרגל. אוקיי. Okay. יש לנו חיוות מסוים, החיוות הזה גורם לנו לפרש באופן מסוים, ואנחנו רוצים ליצור סיפור חדש, פרשנות חדשה. Okay. יש לנו חיוות שגם גורם לנו להרגיש באופן מסוים, ואנחנו רוצים ללמוד לשהות בתוך הרגש הזה. ויש לנו חיוות שגורם לנו להתנהג באופן מסוים, זאת ההתניה ההתנהגותית, ותיקון הוא הפעולה שהפוכה להרגל במובן ההתנהגותי. אז מה יכול להיות התיקון שלך ברמת ההתנהגות? <אם> נראה לי שאני קודם כל צריך uh, לזהות כשאני מרגיש חוסר אונים, ואז אני צריך ללמוד לקבל את החוויה הזאת. אולי גם לשאול את עצמי מה הייתי עושה אם היה לי אמון מלא והייתי סומך באמת על אחרים, ואז uh, לפעול בהתאם לזה. נראה לי שפשוט uh, ללכת, ללכת נגד הטבע, נגד ההרגל, וזה, במקרה שלי, זה לדבר, זה להנכיח את עצמי, זה להגיד... אני פה, אני כאן, תראו אותי, ולהתחיל להוציא את עצמי החוצה. לגמרי, אתה מאוד מאוד מדויק, כי אכן תיקון הוא תמיד פעולה שהפוכה להרגל, וזה מתחיל אפילו בשפת הגוף שלך. איך אתה יושב? כמו שאני יושב בדרך כלל. כן, אז אני רגע מזדקף. אוקיי. וזה ממשיך בטון של הדיבור. במנגינה של הדיבור, בכמה נחרצות אני אומרת את הדברים, ובעיקר, כמובן, עברוך בזה שאני אגיד את הדברים, שאני, שאני אבוא לידי ביטוי. אוקיי. Okay. Um, אני מבין, אני מבין, פשוט להיכנס, לקפוץ פנימה, להיות חלק מהדבר, להיות חלק מהשיחה. אני מרגיש, נגיד, אם אני חושב על עוד משהו שמאוד חשוב על הדברים שדיברתי על העבודה שלי, וזה לקחת אחריות. זאת אומרת, uh, במקום להתחמק ולתרץ ולמה אני לא יכול לעשות, אז דווקא, דווקא הפוך, להתנדב, להסכים לעשות, ליזום משהו. זאת אומרת, ברור שאני עובד ואני כבר נמצא הרבה זמן במקום הזה, בעבודה הזאת, ואני עושה את מה שאני צריך לעשות, כן? אבל כל מה שהוא מעבר להגדרת התפקיד שלי, לחובות שלי, אני נמנע. אז אוקיי, אז אם אני חושב על זה, אז כמו שאמרת קודם, אז מה ההפך? אז ההפך זה ליזום, זה לעשות. מעולה. אוקיי. Okay. אז זה ברמה ההתנהגותית. להיות נוכח, מעורב, ליזום, mm -hmm. סיכמת את זה מעולה. עכשיו בואו נדבר רגע ברמה התודעתית. הרי התודעה הריאקטיבית, שמנסה כל הזמן להדוף את החוויה הזאת שאני בורח ממנה, מספרת סיפור. אז אנחנו רוצים גם סיפור חדש. <laughs> לא רק התנהגות חדשה, גם סיפור חדש. זה תמיד יותר קשה, את יודעת. נסה לספר לי סיפור חדש. <laughs> אני מקבל, את עצמי, אני, לא ש... <laughs> אני מקבל את עצמי, אני לא שופט את עצמי, ואני לא חושב שאני פחות טוב או פחות שווה מאחרים. מעולה. אני, אני אפילו אגדיל ואומר, אני, אני, יש לי ערך, יש לי ערך ב, מ, מעצם היותי, מזה שאני נמצא פה, ואני ראוי לאהבה, בלי תנאים. מעולה. מה דעתך שנוסיף לסיפור החדש גם את האמירה הבאה? אני מוצלח. אה, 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 אני לא חושב שאני שם עדיין. אני לא חושב שאני יכול להגיד את זה, כי אני לא ממש מאמין בזה. לא עכשיו. תשובה מעולה, כי ענית על שלושת הסעיפים. אוקיי. לזהות מתי אני מרגיש חוסר אונים, וללמוד לשהות mm -hmm. ברגש. ואז ברמה ההתנהגותית, שזה סוף התיקון, mm -hmm. זה כאילו אני כבר סומך. כי ההתניה שלי היא תמיד להתנהג ממקום של חוסר אמון, כי אני בורח מחוסר אונים. כן. אז איך זה ייראה כשאני עכשיו סומך, כשאני מתנהג כאילו כבר יש לי אמון? אוקיי, אז אם אני באמת סומך, אז אני באמת מסוגל לשחרר את האחיזה שלי ולדעת שהעולם מסתדר בלעדיי לרגע. זאת אומרת... להיות רגוע עם זה שהדברים הם לא בידיים שלי. אה, לשחרר? התיקון שלי הוא להיחשף. להגיד מה אני מרגישה, מה אני רוצה, מה הגבולות שלי, מה חשוב לי. בי? דיוק. תודעה ריאקטיבית כל הזמן עודפת, אבל המעבר שאנחנו עושות לתודעה פרואקטיבית יאפשר לך לשהות במקום החשוף ועדיין להיות עם גבולות ברורים ונוכחת בעולם. אז בוא תסתכל רגע על החיים. איפה אתה יכול למצוא הוכחות לזה שאתה כן מוצלח? יש לך כזה, כאלה מקומות? קשה לי, קשה לי ל... לי... קשה לי למצוא. מה לגבי הזוגיות שלך? טוב, שם כן, שם זה נכון. שם... אז קודם כל, בואו נראה את זה, שכן יש מקומות שאני מוצלח. Yes. ויש ראיות תומכות ברעיון הזה. יש. Yes. עכשיו בואו נעשה עוד מאמץ, mm -hmm. ונחפש הוכחות, אינדיקציות לזה שאתה מוצלח, גם במקום העבודה שלך. אוקיי, okay. uh, למשל? למשל, סיפרת שאומרים לך שבשביל להתקדם, אתה צריך לקחת יותר אחריות ולהפגין יותר יוזמה, נכון? כן, אמרתי את זה, נכון. אז מה דעתך על האפשרות שזו למעשה הוכחה לזה שאתה מוצלח? אני אסביר. אתה חושב שמישהו שהוא לא מוצלח ולא רוצים לקדם אותו, היו באים ואומרים לו מה הוא צריך לעשות כדי להתקדם? לא. No. אז יכול להיות שהעובדה שבאים ואומרים לך, תראה יואב, בשביל להתקדם הנה מה שאנחנו רוצים ממך, זה בעצם להגיד לך, אתה מוצלח בעינינו. אנחנו רואים את הפוטנציאל שלך, אנחנו רוצים לקדם אותך. הנה מה שאתה, המוצלח, צריך לעשות כדי לנוע קדימה. אני לא חשבתי על זה ככה. כאילו, עד היום פירשתי את זה כאילו, הם אומרים לי, שהם, מאוח... הפוך, שהם מאוכזבים ממני, שאני לא עומד בציפיות. ולא חשבתי שזה, שזה בעצם, שהם מתכוונים להפוך. שבעצם כן נכפת להם ממני, והם כן רוצים לקדם אותי, ורוצים לראות אותי, וואלה. אז סיפור חדש, ויש בו גם, אני מוצלח. აخلص يا شبو